אני שמחה להציג את הדוברת הבאה. אנחנו נדבר על נשים מנומסות לא עושות היסטוריה. כשההיסטוריונית לאורל טאצ'ר טבעה את המשפט הזה אי שם בשנת 1976, היא לא יודעה שגם היום הוא עשוי להיות כל רלוונטי. אני רוצה להזמין את מרימי. מרימי, את מוזמנת כבר להשתלט על המסך ולהעלות את המצגת שלך. מרימי היא בוגרת הפקולטה להנדסה האזרחית, מנהלת אזור רכבת ישראל. היא תספר לנו על הדרך שלה ועל הקסם שקרה ברגע שהפסיקה להתנצל על מי שהיא. אז מרימי, עברנו אלייך. אז לפני כמה שבועות שיחקנו בפורים את המשחק הענק והגמד. וההפתעה הזו חיכתה לי לשולחן עם הפתק הבא. נשים מנומסות לא עושות היסטוריה. ביום יום שלי כמעט ולא יצא לי לחשוב על השיוך המגדרי. אבל הגמד החברי טרח להזכיר לי אותו ואפילו בדרך משעשעת. אז חשבתי שנכון שלקראת חודש האישה, אדבר איתכם על נימוסים והצלחה. היי, אני מרים פיאניקה. אני מהנדסת בניין, דתייה, בת 29, ויש לי שני ילדים קטנים. אני עובדת ברכבת ישראל בחמש שנים האחרונות, ומנהלת את פרויקט מסילה רביעית באיילון, שההיקף שלו הוא למעלה מיליארד שקלים. עד היום בניתי שלוש תחנות רכבת ועשרות קילומטרים של מסילה. באגף שלי יש 30 מהנדסים, מתוכם אנחנו שתי מהנדסות. אבל הרשו לי לחזור אחורה ולהתחיל את הסיפור שלי מההתחלה. הכל התחיל ברעיון עבודה ברכבת ישראל. אני בטוחה שרבות מכם לקראת סיום לימודים או בשלבי עבודות ראשונות, ככה שרעיונות עבודה זה לא דבר רחוק במיוחד. להתקבל לארגון ממשלתי, מי שחוותה את זה פעם, זה תהליך פחות או יותר אינסופי, שממוצע נמשך לפחות שלושה חודשים. אז מתחילה עם רעיון טלפוני, עוברת לרעיון עם מנהל אגף, עושה יום עיוני מלא, שבסופו את גם ציירת, גם סופרת, גם חופרת לאומית, ואם עברת את כל המסלול הזה בהצלחה, את עוברת אחר כבוד לוועדת הקבלה. הרשו לי להתעכב רגע על ועדת הקבלה. הוועדה כוללת לא פחות מסמנכ"ל פיתוח, מנהלת אגף משאבי אנוש, ואם זה לא מספיק מלחיץ, גם את המנהל העתידי הישיר שלך. אני מפקחת בנייה עם שנה וחצי ניסיון, מול כל הנבחרת המכובדת הזאת של הרכבת. בעיקרון, אני סבבה בדרך כלל, מפוצצת ביטחון עצמי, התכוננתי היטב לרעיון, עשיתי חזרות מול המראה, וגם עם הבעל, ויש לי תשובה מוכנה לכל שאלה הגיונית שלא תבוא. אני מגיעה לוועדת קבלה, ומגלה שאני לא שם לבד. בחדר המתנה יושבים עוד ארבעה מועמדים, ובמקרה שתיים מהם גם למדו איתי בטכניון. שזה אחלה בשבילם, אבל פחות אחלה בשבילי. בכל מקרה, מגיע תורי, ואני נכנסת. העסק מתקדם לא רע, ספרי לי על עצמך וכל הדיאלוג הזה. אבל אז מגיעה השאלה הבאה. הרכבת היא עולם של גברים. איך את חושבת שתסתדרי? באמת, לא ממש חשבתי על זה, תמיד פשוט הסתדרתי. ואם חושבים על זה, אז תכלס, גם הטכניון זה קצת עולם של גברים. אלא אם כן את מהנדסת תעשייה וניהול. אז באמת, איך אנחנו מסתדרות? אחרי השנת קורונה הזאת, השאלה הזאת היא עוד יוצאה טובה. איך אנחנו מסתדרות בלי מסגרות לילדים? איך אנחנו מסתדרות עם השעות עבודה? איך אנחנו מסתדרות עם רוב גברי בסביבת העבודה? ואיך אנחנו מסתדרות עם הביקורת העצמית ועם הפחד לא להצליח? ועם הפרצופים של החמות, עם הגיסה, הדודה או כל מישהי עם אף מספיק רוח שמסבירה לי שהילד שלי צריך גם אמא? איך באמת? אבל באותו רגע, כמו שבטח הבנתם, לא ממש היה לי זמן להתחיל להתפלסף. ופשוט, תסלחו לי, שלפתי מהמותן את הדבר הראשון שעלה לי בראש, כשברור לכם ולי שהתשובה שלי תכריע את הרעיון התפקיד. אמרתי לו שהוא צודק, זה כנראה באמת עולם של גברים, ושאני בטוחה שלחבר שלי, שהתראיין דקה לפניי, שהוא גבר, בגובה 1.90 מטר, רחב, עם קול של בס, היה הרבה יותר קל להיכנס לחדר ולהצטייר כמי שמנהל אותו, גם בלי שהוא הוציא מילה מהפה. אני בשונה ממנו, יקבל סביר להניח את המבט של המזכירה, ואולי אפילו יצפו שאכין להם קפה. אבל הוא יכול להיות סמוך ובטוח, שברגע שאפתח את הפה ועד סוף הפגישה, סביר להניח שאף אחד לא יתבלבל מה התפקיד שלי. מאותו רגע הבנתי שאני צריכה לדעת לנהל את החדר, כי החדר לפחות בשבילי לא ינהל את עצמו. את התפקיד קיבלתי, ומאז אני מפלסת שם את דרכי לפסגה. התחלתי בתחתית שרשרת המזון בתור מפקחת. אחרי שנתיים, כשכבר הבנתי שאני מסוגלת תכלס להסתדר די יפה, הודעתי שכשאני חוזרת מחופשת לידה, אני מצפה לקבל קידום למנהל את הפרויקט. ואכן זה קרה. שנתיים מאוחר יותר, הקידום הבא כבר הגיע לבד. אז מה תכלס עשיתי כדי שזה יקרה? הפכתי את העולם הזה לעולם שהוא גם שלי. באתי כל יום לעבודה עם סמלה. כן, גם לשטח עם נעלי עבודה. לא התנצלתי, אפילו לא במחשבות שלי. הרשיתי לעצמי לדבר בטונים שלהם. כן, לא עלינו גם לצעוק. הערתי כשקיללו לידי, אבל גם החלקתי לא מעט.
גרתי בהם כמו גננת בגן ילדים שהם היו מתווכחים לידי בישיבות, ועד היום מתווכחים. והרשיתי לעצמי לעצור פגישות להפסקות חלב, או במילים אחרות כדי לשאוב, ולאחסן את זה במקרר של האגף וממש לא בתוך שקית אטומה. בגדול, עשיתי כל מה שגבר סביר היה עושה. לא שם על אף אחד, ועושה מה שנוח לו. ותכלס, זה עבד לי יופי. אני החלתי להתרכז בעבודה המקצועית, וליהנות, ולא הייתי צריכה להתאים את עצמי לשום דבר. והם, הם למדו לכבד אותי, בדיוק בגלל זה. לסיום, אספר לכם שברון עבודה הראשון שלי כמהנדסת, אמר לי מראיין, את בחורה צעירה. עוד לא הייתי נשואה בכלל. בטח עוד מעט תרצי ילדים, וקבלו את שאלת המפתח. איך את חושבת שתסתדרי? שאלתי אותו אם יש לו ילדים, ואם אשתו עובדת. הוא אמר שכן. אז אמרתי לו שאני אסתדר כמו שהיא מסתדרת. אז אם אני רוצה שתצאו עם דבר אחד מהשיחה שלי, זה עם ביטחון. ביטחון שתסתדרו. הסתדרת עם חדווה אחד, ועם לינארית, ועם פיזיקה אחד, שתיים ושלוש. אז הכל קטן עליכם. ביטחון ביכולת שלכם להצליח כל תפקיד. ביטחון ביכולת שלכם לשלב אימהות עם עבודה. לא, אתם לא תהיו הראשונות שיצליחו לעשות את זה. תגיעו כל יום לעבודה בצוות שלכם, ותדעו שכל משימה שיזרקו עליכם, אתם תצליחו לעשות אותה. ברעיונות עבודה, תבואו עם עוד יותר ביטחון עצמי, ותרגישו חופשי לספר למראיין מה אתם יכולות לעשות, ואל תתנו לו לספר לכם מה אתם לא. אתם בוגרות טכניון. סביר להניח שאין משהו שאתם לא יכולות לעשות. כנראה עוד לא ניסיתם, עוד לא התאמצתם מספיק. אז תפסיקו לחשוב מה יחשבו עליכם, ואיך זה יתפס אם אני אקח את התפקיד הזה או תפקיד אחר. הגמד הקטן שלי במשחק חשב שאני חוצפנית. אז מה? אני צחקתי והמשכתי הלאה. אם הייתם שואלות אותי איך הייתי צריכה לתאר את עצמי, אני פשוט הייתי אומרת מקצועית. ולגבי זוגיות. אני רואה שיש לנו הרבה שרשורים ככה בקבוצה של הפייסבוק על זוגיות, ובטח בעידן המודרני, ואני מקבלת המון תגובות בעבודה שלי של אני מת לפגוש את בעלך, וממש ברור לי מי לובש את המכנסיים בבית. אז הרשו לי לתקן אותם, כי מה שהם לא יודעים זה שגם בעלי מהנדס מהטכניון. אז תודה רבה על התשובה שלכם, ולמי שיש שאלות אני אשמח לענות. מרימי, תודה רבה. תודה רבה על ההרצאה, מעוררת השראה. וככה בואו נפתח את הצ'אט, אתם יכולות גם לפתוח מיקרופון אם בא לכם, מוזמנות לכתוב שאלות למרימי, כל דבר שאתם רוצות להבהיר, משהו שלקחתן, משהו שאתם רוצות לשאול אותה. הנה יש לנו גם בצ'אט הפנימי, יש פה שאלה מאוד יפה בפרטי. אז תכף אני אקריא אותה, גם חופית אומרת נפלא, זה בדיוק מה שהייתי צריכה לשמוע, אז איזה כיף שזה נפל באופן מדויק. יש לי שאלה פה בצ'אט הפרטי ששואלת, את מאוד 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 אופטימית, ורציתי לשאול אם היה איזשהו רגע ששבר אותך. כן, קודם כל אני אופטימית מטבעי, ואופטימיות היא תמיד טובה ותמיד עוזרת לנו, אז תנצלו אותה, וגם לפעמים אני אגלה לך שלפעמים גם אם אני לא אופטימית, אז אני ממציאה סיבות להיות אופטימית, כי זה עוזר להרים את הראש מעל המים, שזה נחמד. רגע ששבר אותי, כן, היה לי פעם אחת שאני זוכרת פה במקום העבודה הזה, שזה ממש כמו גנון, זה מקום עבודה מאוד מורכב, אנחנו 4,000 עובדים, כמו שאמרתי, יש 7% נשים ברכבת, שתבינו כמה זה מעט, כאילו אנחנו ממש כלום, והסביבה היא מאוד בסגנון מסוים, והיה איזה אגף שהחליט להחרים אותי, ממש, הם לא התאים להם שאיזה בחורה מסתובבת להם, ודורשת מהם תשובות, ודואגת שהם יעבדו בכל מיני דברים שהם היו צריכים לתת, לספק שירות ליחידה שלי, וממש החליטו שהם שמים עליי, כאילו עוצרים, ממש הוציאו מייל רשמי, מנהל האגף, שאמר, אנחנו מבקשים לא להמשיך להתנהל מולה, זה קשה לנו מדי, אנחנו לא מסוגלים, זה דורשים איתנו הרבה מדי. וזה נורא שבר אותי, כי בשלב הוא לא ידעתי אם אני כפסונה עובדת לא נכון, או שאני דרשתי יותר מדי, או שאני מפספסת משהו במשחק הפוליטי, היה לי מאוד קשה לקבל את זה. לרגע ככה התפרקתי, זה גם היה בשעה מאוחרת בערב, אחרי יום מאוד קשה, ואז אספתי את עצמי אחרי 10 דקות, ואמרתי, אוקיי, אם מישהו שלח לך הודעה כזאת, ומישהו מתנהל במקום עבודה שלך בצורה כזאת עוינת, זה בטח לא כי משהו אצלך לא בסדר, זה פשוט, הוא טיפוס שחושב שלהתנהל בצורה עוינת במקום עבודה, זה לגיטימי, והוא מוציא את זה עלייך, אז פשוט תצלמי, תגיבי לו כמו בן אדם מקצועי בחזרה, תסבירי לו שזה לא שיטה, אף אחד לא עושה חרם על אף אחד, אנחנו במקום עבודה, ויש לנו יעד אחד, תזכיר מה היעד הכלי, ותתקדמי הלאה. קצת הייתי צריכה לבלוע טיפת הגאווה שלי בשביל זה, אני חייבת להגיד, כי זה לא פשוט.
אבל זה קידם אותי הלאה, היום אני חושבת שאני יודעת להתמודד עם דברים כאלה יותר טוב, אז ככה שבסך הכל זה היה חוויה בונה. נשמע בהחלט מחשל. מרים היא גם חופית שואלת, יש פה עוד שאלה, איך את ניגשת למשימה שאת לא מכירה? זו שאלה טובה. אז ככה, קודם כל, יש המון משימות שאני לא מכירה, כי תחום של הנדסה אזרחית הוא תחום פחות או יותר ככה רחב, שכל היום אנחנו פוגשים דברים חדשים ומעניינים. אני בדרך כלל לוקחת את המשימה החדשה, אני מנתחת אותה, אני מסתכלת בעצם מה הנתונים, לאן הייתי רוצה להגיע איתה, מה הנתונים שיש לי, מה הנתונים שאין לי, מתחילה לחשב מאיפה אני משיגה מקורות מידע, הולכת, שואלת אנשים, מבררת עם אנשים אחרים שכבר עשו משימה דומה, או התעסקו בתחום דומה, ודואגת לייצר איתם קשר. ואז אחרי שיש לי יותר מידע, אני מתחילה ללמוד את החומר בעצמי, ולהתחיל לפתור את הבעיות. כמובן שבכל בעיה גדולה, היא בעצם אף לא באמת בעיה גדולה. יש נושא גדול, וצריך לפרק אותו להרבה הרבה תתי משימות. אז אני פשוט לוקחת דף ועט על מחברת גדולה, אומרת, אוקיי, מאיפה זה מתחיל? רושמת מלא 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 משימות, ואז מתחילה גם למספר אותם. מפרקת אותם, ואת שמה לב מה הכי דחוף, מה פחות דחוף, מה אולי בעצם חששת ממנו מאוד בהתחלה, שאת לא יודעת אותו, אבל בעצם מתגלה שזה נתון ממש קטן, ואין שום בעיה להשלים אותו. ולפעמים את גם מגלה דברים שחשבת שהם לא בעיה ומיים בעיה היסטרית, אבל ככה אני ניגשת למשהו חדש. אני קודם כל מנתחת אותו, ושואלת אנשים שהיה להם ניסיון בתחום, אם לי אין בכלל ניסיון. נעזרת בידע שלכם. גם להיעזר. מצוין. יש לנו כמה וכמה שאלות, ננסה להגיע לכולם. סואר שואלת, מה הסיבה העיקרית שבגללה מתקשים למצוא עבודה בתחום ההנדסה האזרחית? האם זה בגלל הניסיון? אז סואר זו שאלה ממש טובה. אני חייבת להגיד שאני כתבתי הרצאה ממש אחרת בהתחלה כדי לדבר איתכם, שיותר התבססה על זה. אני בתור מהנדסת אזרחית מהטכניון, לקח לי 3 חודשים למצוא את העבודה הראשונה שלי. זה היה ממש לא פשוט. זה היה אפילו ברמת אתגר אישי, לא הייתי רגילה לחוות ריג'קטים. התחום הוא מאוד גברי, מאוד קשה למקומות עבודה להכיל נשים, או אפילו קונספטואלית. היום זה קצת יותר נפתח, אבל תחשבי שאני הייתי בערך האישה הראשונה שהם קיבלו פה, אז אמרה לפניי ורוניקה, או סליחה, ענת אמרה את זה, שמה שאתה לא רואה, אז אתה לא יכול, מה שאתה לא מדמיין, אתה לא יכול לעשות, ואתה לא יכול להיות. אז הרבה פעמים קשה להם ברעיונות עבודה לראות אותך, אישה, עומדת מולם, והם הרבה פעמים שואלים את עצמם, איך היא תשתלב בצוות, או איך היא תקבל מרות, או את יודעת, אפילו סיפרתי קצת לאנשים פה במשרד, שאני הולכת לעשות את הערב הזה, ושאנחנו מדברות, אז הם אמרו לי, את יודעת, אנחנו מוצאים את עצמנו, שכל כיף לנו לעבוד עם נשים בתחום, אבל גם אנחנו שמים שמאוד קשה לנו לכעוס על נשים שעובדות איתנו. לפעמים אנחנו מפחדים לקחת מפקחות לאתרים, כי אנחנו לא יכולים לצעוק עליהם, לא נעים לנו. אז לא תמיד זה את, זה הרבה פעמים הם, כי הם פשוט לא יודעים איך להתמודד איתך, אז הם פשוט בוחרים לא להתמודד. אל תפחדי, תמשיכי קודם כל להגיש, אם את רוצה, את כמובן מוזמנת לפנות אליי, ותנצלי את הפלטפורמה של סטודנטיות בטכניון, כדי גם ליצור קשרים עם עוד מהנדסות. אם יש כאן סטודנטיות, אז שתדעו, הדרך הכי טובה לקבל עבודה, זה באמצעות אנשים מבפנים. שאתם מכירים אותם, שמישהו שמכיר אתכם, אפילו אם אתם לא מכירים ברמה האישית, אלא מכירים דרך הפייסבוק או דרך חברה משותפת, שהיא לוקחת את הקורות חיים שלכם ונותנת לתוך הארגון, מישהו שם את זה בראש הרשימה, זה אוטומטית עוזר, כי תחשבו שמגייס מקבל 300 קורות חיים, הוא לא באמת מסנן את כולם, אז ה-50 הראשונים הוא מעיין בהם, וחצי הוא זורות לפח בלי שהוא בכלל יודע להפריד אם זה נכון או לא נכון. אני היום בתור אחת שמקבלת קורות חיים ומקבלת אנשים לעבודה, אני רואה את זה. שהרבה פעמים הם מסננים, מביאים לי אנשים לא מתאימים, הם מסננים אנשים שידעתי שאני הפניתי אותם למשרה, אני אפילו לא מקבלת את הקורות חיים שלהם, דרך הסינון החיצוני. אז זה לא שאם לא קראו לך לרעיון עבודה, זה אומר שאת לא בסדר, זה פשוט אומר שאיכשהו נפלת באיזשהו סינון מאוד ראשוני, ותדברי עם אנשים מבפנים, תנסי למצוא מישהו שאת מכירה, שיוכל להכיר אותך לחברה הזאת, לחברה הזאת. ודבר שני, לא להיות בררני מדי, זה הייתה שלי, אני לא חייבת לקחת, בעבודה ראשונה. זה קצת אולי גם תלוי תחום, אבל בתחום שלנו, קודם כל שימי רגל בפנים. קחי את העבודה, תתחילי להוכיח את עצמך. אחר כך יהיה לך כבר ניסיון, לא משנה מאוד ניסיון הכי רלוונטי, כבר תמשיכי לעבודה הבאה, אבל לפעמים קשה להם, בעיקר בתחום שלנו, שזמורה תדבר אחריי, הוא תחום של הנדסה האזרחית, הוא תחום כזה שהניסיון הוא מאוד חשוב. אז קשה להם לקחת אנשים לעבודות ראשונות, ובטח אם זה נשים. אז אל תבעלי מזה, פשוט בסוף זה יגיע.
זה יגיע, ומשם התעופי קדימה. אני יכולה להגיד לך שברגע שתמצאי מקום שיהיה לך כיף, ותעשי את העבודה שלך ותהיי טובה בה, זה לא תהיה בעיה להמשיך הלאה. תגיעי עם כאלה המלצות, זה פשוט ירוץ לך. מרימי, המון המון תודה. שאלות נוספות למרימי, אפשר גם בפרטי, גם בקבוצת הפייסבוק.